תתחילו אותנו אם תמצאו משהו. ברור. ביי. חברים... כל רמז קטן שיהיה לכם, שלא נתייבש פה באולפן. ביי. חברים, דובי שלנו נעלם באופן פתאומי. אני עדיין לא יודעת למה זה קרה, אבל מה שאני כן יודעת, זה שלכל דבר יש סיבה. וואו, זה ממש נכון. אולי הסיבה שהוא נעלם זה בשביל שהחדר אמבטיה יהיה קצת יותר פנוי. אני לא רוצה ללכלך, אבל דובי תופס את האמבטיה לשעות. והקטע הכי מוזר, כשהוא יוצא, הוא נראה בדיוק אותו דבר כמו שהוא נכנס. הסיבה לכך שדובי נעלם היא שכולנו נוכל לחפש אותו יחדיו ולהתגבש ולהפוך לחברים הרבה יותר טובים. אז קדימה, בואו נגשים את הייעוד שלנו במשימה שהחיים הכתיבו לנו. נלך לחפש את דובי? אל תדאגי, אולה. אני מבטיח לך שאני אמצא אותו. ואני בייבי מבטיח לך שאני גם אמצא אותו. בשבילך. אני מוכן. גם אני. אני יותר. הבטחתי לאולה. גם אני יותר. גם אני הבטחתי לה. יאללה בקו, יאללה. לך תמצא את דובי. טוב, אז אם שניכם הבטחתם שתמצאו אותו, אני יכול לחזור לישון. יש לי מחר צילומים. איזה צילומים? צילומים לשער של פנאי פלוס פלוס. לא אמרו לנו כלום על צילומים? אולה, למה לא אמרו לנו כלום על צילומים? כי הם רוצים לצלם רק את הסולן של פרפר אהבה, שהוא אתם. רגע, משהו לא בסדר במשפט. כן, הוא לא אתם, הוא אני. אני הכוכב. ואתם רק אלה שמסתובבים ליד הכוכב, ושאף אחד לא יודע איך קוראים להם. יש לנו את אותו השם. מזלכם. אני ממש שמח בשביל מוצ'ניק. סליחה רגע. מה שיש בין ארבעתנו זה משהו מאוד מיוחד. רק פרגון ואהבה. אז אוללה, תעירי אותי לצילומים, כן? אני מצטערת, עמי, אבל בשביל שחוויית הביחדנס שלנו לא תיפגם, אסרתי על כניסת צלמים. על איזה חוויה את מדברת? חוויית הגיבוש והחיפוש הפנימי, אחרי דובי. עזבי, אין לי זמן לזה. אז סיכמנו. אני הולך לישון קצת ואתם חפשו את ההוא. צ'או! דין, שפיץ. בואי נא. כמו שאני רואה את זה, היו לי שתי אפשרויות. או להיכנע כמו ילד בן 5 וללכת לחפש את דובי, או לצרוח, לשרוט ולבכות כמו גבר אמיתי. הבחירה הייתה ברורה. בואי נא. מוצ'נוק, לא לפה.